היום אנחנו נלמד שיעור באסטרונומיה בנושא מבוך הכוכבים. היוזמה בי-אסטרו עוסקת בנושא האסטרונומיה. זאת תוכנית שמייצרת כיתה וירטואלית, שאינה גבולה עוד יותר ל4 קירות ולזמן קבוע. לאחר שבחנו את שיטות ההוראה הפרונטליות, מצאנו שהיא שיטה משעממת ברובה, ולא מאתגרת את התלמידים. לכן חשבנו על דרך חדשנית, שבה התלמיד יכול ללמוד בחוויה. חשבנו על נושא האסטרונומיה, כי הוא מעניין, הוא מסקרן. הפרויקט שלנו עוסק בכמה מעגלי אינטראקציה שהם בין תלמידים לבין עצמם, בין תלמיד לתכנים, בין התלמידים למנחה. הדבר הזה מאלץ את התלמידים ליישם ולחקור ולקשור את התכנים הכל ביחד. אנחנו בנינו אתר בשיטת הפורומים, שיטה מאוד פופולרית בלמידה. האתר אפשר שימוש במאגרי מידע, דיון בין תלמידים, בניית תוצרים כמו מצגות, סרטונים, מודלים. האתר מאפשר ללמוד בזמן ובקצב המתאים לנו. אחת לשבועיים התלמידים מציגים את הסרטונים והפעלות שלהם מול כל הכיתה. במודל הזה יש כוכבי הלכת שהם מסודרים לפי הסדר שלהם. הפרויקט בי-אסטרו משפר באופן ניכר את ההישגים הלימודיים, תורם מבחינה חברתית גאווה לתלמידים שמרגישים באמת מיוחדים בתוך הכיתה, בתוך בית הספר, ויש להם מה לתרום. אני מתייחס עכשיו לתלמידים שלי כמו חברים. אנחנו מתכתבים דרך האימיילים, אני מייעץ אותם, מקבל אותם בשעות הקבלה, וזה תורם מאוד בשיפור היחסים בין מחנך לתלמיד. פרויקט להיות אסטרונאוט פיתח בי הרבה כישרונות, כמו לבדוק מידע, לעשות השוואה בין כוכבים, להסיק מסקנות, לקשר בין נתונים. הדבר היפה בפרויקט להיות אסטרונאוט, השותפות והעבודה בצוות. יש אווירה של שיתוף ופעולה, עידוד, יוזמה, מוטיבציה ושאיפה לקלוט דברים שלא ידענו אי פעם. הקרן לעידוד יוזמות חינוכיות בהתחלה אופקים חדשים, בפיתוח הגלריה שיש לנו, באסטרטגיות לאינטראקציה בין תלמידים, גם עוררה מוטיבציה ונתנה לנו עוד הזדמנות לפתח ולשפר את היוזמה שלנו. הפרויקט בי-אסטרו מאוד חשוב לתלמידים, הוא מקנה להם מיומנויות של חשיבה בצורה אחרת, מיומנויות מחשב שזה הכוח של היום, ונותן להם מיומנויות של חקר החלל וחקר באופן כללי. גם זה יעזור להם להישגים בבגרויות, גם באוניברסיטה, גם בלימודים אקדמיים. ואני גם חושב ומאמין שזה באמת יעזור להם גם בחיי היום-יום.